עומר. פאוקר, מה קורה, אחי? מה קורה, ימל? שמה, איזה כיף לראות אותך. גם אותך, אחי, מה עולה? תענוג. מה, זאת הקטנה? כן. יאללה. בחיית, עומר, קשה? תקשיב, ממש לא. ממש, מדהים. תקשיב, אני בשוק. הדבר הזה ישן 10 שעות כל לילה כמו בול עץ. לא מאמין לך. לא גזים, לא בכי, לא כלום חייכנית. עושה קקי פעם ביום, בשעה ספציפית. אושר, פשוט הבנתי מה זה החיים. אני מסתובב, מואר, אני כמו על סמים, ממש. איזה כיף. נו, ומה עם אפרת? אנחנו מתגרשים. כן, מאוד קשה. לא הצלחנו. טוב, אני... מי יזוז? צורדש. כן, גם אתה. רוטמטה. רוטמטה. כן. יאללה, ביי. ביי.